ברוכים הבאים לממלכת הפרחים. זו הנסיכה אסטריד. היא מעט מתקשה בלימודים המלכותיים. איפה חפרפרת? שם! חפרפרת מפלה לי להתרכז בשיעורים. מעט. מורים מכל הממלכה באו ללמד אותה. אני חייב להחליף מקצוע. אמא המלכה עסוקה בצווים מלכותיים ולא מצליחה לעזור לה. וזהו ליצן החצר, החבר הכי טוב של אסטריד והעוזר של המלכה. הליצן מנסה לגרום לאסטריד להאמין בעצמה. יום אחד הגיעה ידיעה שגרמה למחוז הפרחים לרעוד. אסטריד מוזמנת לאירוע חגיגי במחוז אחר בממלכה. אסטריד חוששת ולא בטוחה שתתאים להיות מלכה. האם אסטריד תצליח להתגבר על כל המכשולים בדרך למלוכה?